Does this mean I have to share whatever we win? מה, אהבתי את הדג... היה איזה נשק, ראית שהחתי אותה באוויר. הנה, עכשיו אנחנו צריכים לבחור מקום כזה. כן? בכחול? לקח קצת שחקן אחר, נכון? מההתחלה. זה תמון. אה. זה לא... עדיין לא... מה זה? זה נגדירו? הוא התחיל. לא, לא, זה סתם עומדים כאלה, נכון? עומדים? לא, כי עדיין הם... כי עכשיו הוא... מה זה, מי לקחת? יאללה, בוא נאסוף משהו. תקה, אם אתה טוען, אם אתה טוען את הנשק, אתה יכול לעשות מתקפה, אתה מכיר? כל מיני... צריך לשלב כל מיני מתקפות. אז זה אנחנו. בוא נראה. אנחנו בעיגול. בתכלס כאילו נאסוף איזה כמה חפצים ובטח יבואו אנשים שילחם איתם. יש עכשיו 50 אנשים כאלה שחיים. יאללה. Join the fray and I'll up your pay. To battle. יש עוד פודניק. אה, הוא גם עושה את זה. כן, הנה. אתה... The eye opens. כאילו אם אנחנו עושים את זה, הוא לא יכול לברוח. מה שאתה עושה לי פעם שער. דברים טובים. נראה.
אני מחפש נשקים כחולים כאלה. סגול זה מעליו, יש מעליו לג'נדר. זה חנות כזאת. מה, סגול? כן, להתחלה הוא טוב. יש פה חרבות, אני רואה. Time to go dark. זהו, צריך לגלות. באמת, לכל נשק כאילו יש את ההתקפות שלו. זה נראה לי איפה שאתה, אם אתה... יכול להיות הגופה שלך הייתה מחוץ לעיגול או משהו. אני הצלחתי גם כן להחיות את עצמי, אבל... וואל, יש לי גם. זה רובה למרחק. Shadow thickens. נראה לי לקחתי בנטי משהו. Oh, yes. לא יודע, I like this a lot. על המפה. כל הזה? כן, זה אלה מחזקים אותך, מה שבסול, סולג' בג, נכון? יש כאילו תיק מיוחד כזה של אבנים. דווקא במחשב יש לי רגילה. Run like rubies, dash like diamonds. למצוא אנשים, כל פעם הם באים איפשהו. הנה, מצאתי את הגול. זה היה נראה לי איפה שאתה חוזר, יש מצב. לא יודע. הנה עוד משהו סגול. יש פה מניפה. זה תשים נשק שני, יכול להיות אותו. Morris's blessing is around the corner. Go get high rarity armor and weapons. Como mujer. נשאר 27. בוא נלמד מתקפות. כאילו יש את הטעינות, יש לי שתי כפתורים לטעינה של מתקפה. כן, אני מאמין הם יבואו מהכיוון של העיגול, עכשיו אתה תראה. אנחנו צריכים להישאר בתוך העיגול. הסגול הזה, אתה רואה מתקדם כזה אליהם.
אנחנו בתוך העיגול. אנחנו סגול כחול לצד ימין, אתה לא רואה? כן, אני גם רואה. אתה רואה חצי מפה, נכון? חצי... כאילו על חצי מסך. כן, אני רואה אותנו. בוא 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 נתקדם לעיגול הבא שם. במפה קטנה אתה רואה, אבל במפה הגדולה אתה לא רואה. אתה אמור לראות. תראה אם יש לך איזה צימון, אתה צריך ללחוץ כדי לראות אותו. Okay. Let's get a move on. Join the fray and I'll up your pay. Okay. Oh, no. Okay. Dark coin. זה... יש מצב אולי בחנות, אתה מסתכל. רואה את זה הרבה. כנראה הוא מת, החבר. בואו נמשיך פה. לעיגול הבא, שלא נתקע. אז אתה צריך לסדר את המפה שלך או משהו. לא, אתה יכול להסתכל עליה. שחקן יודע לנחות טוב, כמו ספיידרמן. שים לב. סגול. The shadow thickens. יאללה. שקוט הזה? אני ראיתי על האויב אני יכול לעשות. כשזה מכוון לך כזה עם... אתה רואה עיגול זה לא ייתן לך, רק כשאתה רואה משולש כזה, זה נותן. מה זה? מה? אני יכול... עשית בפעמון. נראה משהו מעניין. Run like rubies, dash like diamonds. אין משהו בצד ימין, יכול להיות. Let's get a move on. יכול להיות זה קרה להם? תוקף את הבחורה.
נראה לי חצי, בטח חלק בוטים, חלק שחקנים. Spools first, then we talk. זה תתקן אותו. וו? Spools first, then we talk. לא, החוט? צריך לאסוף כאלה, יש לי 14. Spools first, then we talk. Have to look good for my foes. יש לך חיים, מגן, ואת החוט הזה. זה מה שחשוב תכלי. אתה רואה את העיגול בתוך העיגול? וגם זה אני מספק עם זה. is on the horizon. Yeah, that's the kind of the name. יש על התיק שלך פנוי. The shadow spreads. אתה לוחץ על זה פעמיים, אני לוחץ פעמיים, זה לפעמים לוקח. Sturdy again. How luxurious. זה אבנים, אבנים הוא יספר לך בלי, אבל אם אין לך מקום אתה צריך לזרוק. Look at that shine. כן, מגן. Ready for everything. תשים מגן. Well, maybe not everything. My, my. Look at that. זה אבן כזה, זה מביא לך חיים פלוס 8%, כאילו, יותר חיים. זה כאילו משפר לך את ה... את הסטטים. ואני מה... זהו, יש יכולת מיוחדת שזה נכון הכי באמצע, ליד האוכל. זה, יש לי כזה. יכול להיות שזה גם יכולת. ועם זה אני הפתקתי אותם, את השתי אלה שנלחמו נגדנו, כאילו... זה עשה סוג של שאיבת חיים ואז עשה להם סטן, אני לא יודע. כן, זה קל לנו. כן, וואו, אפשר להתחבות להם בשיחים פה? כן, וואי וואי. Join the plane, I'll be right away. No more valuable dead. It's a sick. The eye opens. I found something very good. תביא לי איזה סטאפ כאן. אפשר? עוד שתיים, עוד שתיים. יש איזה עיגול בהם?
בוא נתכופף פה, אנחנו... Now we're talking. אתה מתכופף, אתה אינביזיבל בתוך הציפים האלה. אני אמצי. אני לא יודע איך זה אצלך, אתה נכנס על איזה כפתור. לי אמצי. מתחבר, בוא נה... לא צריך פחד ממנו. וואי, יש פה מנהרה. זה צריך מפתח כדי לפתוח את זה. יכול להיות תתנתק לו והוא חזר. אין, אין, אין. Enemies in the vicinity. אני נותן לו אקדחים מרחוק, טיפה. כמו שחצת את זה קודם, יפה. מה זה עושה? What the fuck? לא חרד. חווה מאחורי. תעשה עם החוץ, תנסה להתקרב לזה. וואי וואי. איזה רובוט הביא לנו? מעניין כמה אפשר. שומע אותי? כן, עכשיו אני שומע. אולי איזה רובוט היה לו? מה לך קרה? מתפרסים. כן. מה, הרי זה החימום. טוב. אלק. נצחק שהחולים מנצח בו. תלעד, אפשר כאילו עוד לצרף לפארטי. אני רואה שאפשר לצרף עוד אנשים לפארטי. כן, נת לב. יכול להיות זה עושה גם סרטונים פה.